אנחנו בחול המועד סוכות באפולוניה עם שירה ואורי בונים עפיפון. הנה, תעשו שלום, יפה. ועוד הרבה אנשים נחמדים. איך קוראים לילדה הנחמדה הזאת? סבתא ונועם. סבתא מרים ונועם. אמא רונית וגיא. אמא רונית וגיא. ועוד ועוד בונים עפיפונים, ועוד מעט אנחנו נראה גם את העפיפונים האלה עפים בשמיים. אנחנו בסדנה של חברת גמיגו, שגם מייצרת את העפיפונים האלה וגם עושה אירועי עפיפונים. איך קוראים לך, עמודה? את רוצה להופיע ביוטיוב? כן. נו, אז תגידי איך קוראים לך? מאיה. איך לחפש את זה ביוטיוב? עוד מעט אתם תראו, אתם תעיפו את העפיפונים ואני אצלם אתכם גם מעיפים. יפה מאוד, תמשיכו, בואו נראה את הציורים. מאיה, טוב, זה ציור ענק. כן, גדול גדול. גדול, משהו יותר גדול. הנה, פנטסטי. יוצא מן הכלל. בואו נראה מה יש לנו כאן. איך שזה יעבור על זה שזה יהיה יותר גדול. גם העצה שלי, לא להוציא את הגומייה. כל פעם לשלוף רק זנב. טוב מאוד. בסדר? יופי. אנחנו מקווים שהוא יעוף, כמו שהבטחת לנו. אז הנה, תגיד לו ביי ביי, חשוב להם. מה זה מקווים? אנחנו בטוחים שהוא יעוף. מה עושים עם זה? מה עושים עם החול? שני קרסים מפלסטיק, אחד מצד ימין, תוציא אותם, פשוט תוציא. רגע, לא, האבן מחכה רגע. אחד לימין, אחד לשמאל. רגע, תן לי לעבור. הופה, וואו, אפילו עם יד אחת, אבל תתרחקו קצת מהאוהל, כי ליד האוהל יש רוחות סיבוביות. ואורי, תן לו חוט, אורי, תן לו חוט, הרבה. שיעוף גבוה, תן לו חוט. לך לכיוון ההוא, לך לכיוון ההוא חמוד, לא ליד האוהל. יופי. אתה יכול לתת לו עוד חוט. זה העפיפון הראשון שעפנו, העפיפון הראשון נצפה. הנה אנחנו מראיינים את שירה שמוסרת שזה העפיפון הראשון. לא האמנתי בעפיפונים שעפים, אבל הנה עובדה זה עף. בזכותכם. והעפיפון של גמיגו חסך לנו כאן טיפול אצל פסיכולוג וכולי וכולי. יפה מאוד, חוויה חיובית. תן לו חוט חמוד, תן לו, הוא רוצה לעוף גבוה, אל תפחד. כל הכבוד אורי.